הצוללת, מכונת המלחמה, המתוחכמת והמשוכללת ביותר שנוצרה בידי האדם. הצוללת הינה כלי שיט אסטרטגי בעל חשיבות עליונה לצה"ל. היא יכולה להיות בכל מקום בים ומהווה איום על כל אויב פוטנציאלי. הלוחם בשייטת הצוללות משלב פעילות מבצעית מיוחדת וחסויה עם ידע מקצועי וטכנולוגי ברמה גבוהה. עד היום הותר לפרסום מבצע אחד בלבד ממאות המבצעים. הלוחמים בצוללות מאופיינים בקור רוח, עצבי ברזל, יכולת לימוד גבוהה, עמידה במצבי לחץ, בגרות נפשית ודבקות במשימה. כל אחד מהלוחמים משפיע ישירות על רמת הצוללת וחיי הצוות כולו. הצוללת היא מרכיב הכוח התת-מימי העיקרי של חיל הים, ועוסקת בתחומי תקיפה ומודיעין ימי. גיבוש צוללן נמשך כארבעה ימים, שבמהלכו עוברים המלשבים תכנים שקובעים את התאמתם לשרת בשייטת הצוללות. מי שעובר את המיונים בהצלחה, מצא לעצמו מקום בקורס המובחר, ומתחיל דרך ארוכה, שבסופה יוסמך כאיש צוות צוללת. בסיום הטירונות מגיעים החיילים לבית ספר צוללות, לשלב הבסיסי. משך השלב הוא 21 שבועות, ובו לומדים החניכים את מערכות הצוללת, תוך הקניית ערכי הצוללן. כמו כן, עוברים החיילים סדרת ים המכשירה אותם לפיקוד, הפעלת צירות גומי, שבמהלכה נמדדת הסתגלות החייל למצבי לחץ וגיבוש חברתי. שלב היהודי. משך השלב הוא 21 שבועות. כאן מגיע שלב מיון החניכים למגמות. המיון מתבצע על פי מקצועות הצוללן השונים. מערכות נשק, גילוי וניווט, אלקטרוניקה תת-מימית, חשמל, מכונה ובקרה. כל אחד על פי כישוריו. בשלב זה משקיעים בחניך רבות כדי לאפשר לו להשתלט על מערכות הצוללת. עם סיום שלב היהודי עוברים החניכים לשלב ההסמכה. אורכו של שלב זה הוא 9 שבועות. בשלב זה מביא החניך לידי ביטוי את הידע שצבר במהלך הקורס, והפלגות בצוללת לטובת הסמכתו כאיש צוות צוללת המפעיל עמדה בים. בסיום המסלול יקבל הלוחם דרגות סמל, את כנפי הצוללן, ויצורף לצוות הלוחמים בצוללות הדולפין.